כן, תהנה כל עוד אתה יכול. הלו, כן. תקשיבי, אנחנו פה מההוצאה להורג, ויש לנו פה מישהו... אנחנו מההוצאה להורג. אנחנו עכשיו, יש פה מישהו שמבקש בקשה אחרונה, פיצה. אני רוצה פיצה. ומי הבחור אומר? לירון. לירון בלילי. אני לירון בלילי, אני רוצה פיצה. אתה תסתום את הפה! אוקיי, הטלפון. תקשיבי, אנחנו מבטיחים לך שאנחנו נהיה בבניין הזה. אסור לי לתת לך כרגע טלפון, אסור. אנחנו חברה מאוד את חייבת להסכים ולא אנחנו נהרוג אותו פשוט. אנחנו הולכים להרוג אותו ואני רציני איתך לגמרי. אוקיי, תן לי... לא! לא! הם מכוונים... רוצה להרוג מלחצצת 3, 2, 1 סירב, סירב! הבן שמה מת? הוא מת כבר, זהו, מאוחר מדי, יאללה ביי.